ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم لو كانوا ما ماتوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم لو كانوا ما ماتوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم בית משפט. מקורו של המבנה הזה, ויש לכם את העיון הזה, זה תוכנית הקרקע שלו. מקורו של המבנה הזה הוא בתקופה הממלוכית. מקורו של המבנה ובתקופה שמשתרעת על 270 שנה היא התקופה הממלוכית. בתקופה הממלוכית ירושלים כבר מקובעת, חקוקה בתפיסה הדתית המוסלמית כמקום קדוש. אין על כך מחלוקות, עושים בסוגריים למי שנורא רוצה לדקדק כמעט. תמיד יש כל מיני קוצים בתחת כאלה, גם במאה ה-14 שיוצאים נגד קדושתה של ירושלים, נדבר על זה בהזדמנות. מכיוון שזה מקום קדוש, מכיוון שהמרחב הזה קדוש, מכיוון שהשליטים המוסלמים מחויבים למקום, זה לא רק זה שהמקום קדוש, בגלל שהוא קדוש אני אמור לטפח אותו. זה חלק מהדיאלוג שלי עם הקהל. ירושלים במהלך התקופה הממלוכית עוברת תנופת בנייה דרמטית. נבנים משהו כמו 100 מבנים, עכשיו לא כולם מפוארים כאלה, אבל 100 מבנים שצריך לתחזק אותם, הם כולם חלק מהקדש, וואקף. הוואקף, אותו חלק הכלכלי, מחזיק את המבנה. אז במקרה הזה למשל, מי שבונה את המקום הזה היה האמיר של סוריה, קראו לו טנקיס. טנקיס היה החבר המקורב למי שהיה אז הסולטן בקהיר. הוא היה האמיר של דמשק, מושל כל סוריה. הסולטן בקהיר קראו לו מלך מוחמד אבן קלאון. לא חייבים לזכור, אבל זה הסולטן המרכזי של המאה ה-14, משהו כמו 30 שנה הוא בשלטון. טנקיס פוצח בפרויקט בנייה מאוד מאוד שאפתני בירושלים. הוא משפץ את העמות, הוא משפץ את שוק הכותנה, אנחנו נהיה שם, הוא בונה שם בית מרחץ, 2 אפילו, הוא בונה חן, והוא בונה גם מתקנים דתיים שונים. מה זה המקום הזה? מדרסה. מדרסה היא מבנה לימוד דתי. עכשיו, תסתכלו בתוכנית הקרקע, אתם רואים שיש 4 חדרים. אתם יכולים לראות שיש 4 חדרים? כן. 4 חדרים? בדיוק. אנחנו באולם המרכזי ויש 4 חדרים. כולם מבינים על מה אני מדבר? היום הם חסומים בבנייה מאוחרת. מה שאתם צריכים לדמיין, שבכל חדר כזה יושבת קבוצה על הרצפה ולומדת. עכשיו, בניגוד למכללה, שבה אתם יכולים לצוף בכל הקורסים, להוריד פריסקופ, יומיים לפני הבחינה, לבוא ולהקיא את החומר, פה זה לא עובד ככה. פה אתה לומד ספר, אתה נבחן על הספר. זה נקרא איג'אזה. התרגום הכי טוב ביהדות, סמיכה. אתה מקבל הסמכה על הדבר הזה. וכשאתה קורא את הביוגרפיות של החבר'ה, אז כתוב,
הוא ישב במדרסה זו וזו ושמע מזה וזה. זה הקרדיט שלו, זה התעודה שאיתה הוא הולך בעולם. ישבתי בירושלים ולמדתי כך וכך. אז מה שאתם צריכים לדמיין את המקום הזה, מחזיק עשרות סטודנטים. ישיבה מאוחרת, כוללים, ממש. אבל זה רק דת? לימודי דת בעיקר. עכשיו, מה זה דת? זה תפיק, הלכה, תפיק זה דקדוק, הלכה, תפסיר, פרשנות קוראן, כן, לימודי הלכה. זה ברמה של הקומה הזו. טנקיס עושה כאן מהלך נורא מעניין. בקומה מעלינו, ואלה אנחנו עולים, שהיא פחות או יותר תואמת, הוא בונה 22 חדרים שמשרתים עולם אחר, עולם דתי אחר, העולם של הסופים. ותראו מה יש כאן. יש כאן מבנה דתי אורתודוקסי, שנמצא במזיגה אחת עם המיסטיקה. בתקופה הממלוכית, השביל הזה שנפער בין הלמדנות האסלאמית האורתודוקסית למיסטיקה המוסלמית שקוראים לה סופים, אני לא זוכר אם דיברנו פה. תזכירו לי בבית, שם, פה אני לא אחלה את זמנכם בעניין הזה. מתחברים מחדש. למה הדבר דומה? לתלמידי ישיבה שלומדים יחד עם ברסלבים. אלה שרים וצועקים כל היום, ואלה יושבים וקוראים ספרים. החיבור הזה הוא חיבור מעניין, שווה להעיר עליו, אני רק מציג את הבסיס לארכיטקטורה של המבנה. המדרסה הזו מתפקדת כל זמן שיש תזרים מזומנים. ברגע שמשהו קורה, השלטון מתחלף, הכלכלה יורדת, מרגישים את זה פה. התחזוקה של מבנה כזה היא דבר נורא משמעותי. ככל שרמת המקדיש יותר גדולה, כלכלית או שלטונית, היכולות שלו להשפיע הן גדולות יותר. ואחד הדברים שמתרחשים בירושלים, ולא רק בירושלים, בתקופה הממלוכית, היא פעילות אינטנסיבית של אנשי שלטון שמעצבת את הנוף. אני מזכיר לכם נשכחות, ממלוכים, אנשים שנקנים בתור אנשים צעירים, ילדים, לעולם המוסלמי, מנותקים ממשפחתם, עוברים שינוי סוציולוגי לחלוטין, קבוצת ההתייחסות היא אותם אנשים שאיתם הם גדלים. הדבר הכי קרוב זה מה שקוראים בנחל בן גרעין, בנגה. אנשים שאתה נצרב איתם בבשר, אתה גדל איתם מגיל 10 עד גיל 20, בלי משפחה. שלטון מאוד מאוד צבאי, מאוד מאוד קשוח, שגם הוא מביא איתו ממלוכים. עכשיו, הבן שמביא איתו גם עוד אנשים שיעבדו בצבא. עכשיו, הבן שלי הממלוק, הוא לא ממלוק. אם הוא לא ממלוק, הוא לא יכול להתקדם. הוא לא יכול להיות אמיר, הוא לא יכול להיות סולטן. כי בן של ממלוק גדל בקהיר, במנעמי השלטון. בסדר? יש להם גם עלות ביד וגם, אני לא אוהב עם אנשים כאלה. לא היו מקרים למרות שממלוק היה שולח את ה... כן. כן, אבל במסגרת הגדילה שלו הוא גם היה משוחרר. ברגע שהוא נהיה חייל לוחם, אז הוא לא היה עבד. המשחק הזה, הממלוקים, שכל אחד צריך להביא את הממלוקים שלו, הוביל לבעיה. היום מי מאיתנו ששפר מזלו הכלכלי ויש לו רכוש, ברור שהרכוש הזה יעבור לילדיו. אצל הממלוקים זה לא ככה. נניח שאתם שר הדואר בסולטנות הממלוכית, ויש הרבה הטבות עם העניין הזה, כמו שאתם יודעים, להיות שר היום זה דבר מאוד משתלם. זה נגמר. ברגע שאתה גמרת, ירדת מהג'וב, המשפחה יכולה להתרסק.
ואז נוצר חיבור נורא מעניין בין רצון להפגין חסידות דתית לבין מצב אנושי מאוד מסוים שאני צריך לדאוג לצאצאים. אחד הפתרונות שנוצרו לעניין הזה הוא יצירת הקדשים. למה? הקדש היא פעולה שהאדם עושה ברכוש שלו. הוא לא יכול להקדיש משהו שהוא לא שלו. אז אתה קונה את הקרקע, הוא מקדיש אותו. המונח הקדש בא מהמונח וואקפה, עצר, עמד. השטח הזה עומד לעד. אף אחד לא יכול לגעת בו, גם לא השליט. ואת מי אתה שם לנהל את ההקדש? הבן שלך נגיד. חברת הדירקטוריון זה המשפחה שלך. והנה קיבלתם מרשם להבטחת הכנסה. וזה פטנט רשום של הממלוכים. ההשפעה של זה על ירושלים הייתה דרמטית. ירושלים עוברת מטמורפוזה בעניין הזה. עכשיו, מי מכם שלא היה איתנו בהר, אחד הדברים שהראיתי ממש לקראת הסוף, זה שמסביב לבנייה האומאית המאוד דרמטית, אנחנו מתחילים לזהות עושר של בנייה מתקופות מאוחרות יותר. איובית וממלוכית. עכשיו תראו מה יש פה. תנו לי שנייה את אחד מהם, תודה. תסתכלו בבקשה, אני עוד אחזור לזה, תסתכלו על האיור הזה. האיור הזה עם המון נקודות. לא צריך להכיר אותם, אבל רק תסתכלו איפה הנקודות האלה מרוכזות. סביב מה? סביב המתחם הקדוש ביותר. סביב החרם. המבנה הזה שאתם יושבים בו הוא בדיוק התופעה. אם אני רוצה שיהיה לי איזושהי אימפקט ציבורי, תחשבו על זה. אני שם פה מבנה גדול, כולם באים להר הבית, כולם באים לתפילה כאן, רואים אותו. זה חלק מהראש שצריך להבין דרכו את ירושלים. שאלות עד כאן. יפה. מה שאני רוצה שנעשה הוא נעלה עד איפה שמרשים לנו. תראו, בימים כתכונה, כשאין רגישויות, עכשיו זו תקופה סופר רגישה, יש כאן תצפית מרשימה מהגג. אפשר לראות את ההר, פנטסטי. חלקכם מכירים מקום כזה מהתקופה של הורדוס, האנטוניה. האנטוניה היא מבנה שכל תכליתו הייתה לאפשר לחיילים תצפית על ההר מתי. בשלושת הרגלים באים עשרות אלפי אנשים, יש רגישויות חברתיות, צריך לנהל את זה. באופן אירוני, משמר הגבול הישראלי עושה פה כמעשה הורדוס, ולוקח את המבנה הזה, שהוא צמוד להר, מבנה דתי מוסלמי, מפקיע אותו כדי לשלוט במה שקורה במקום הרגיש הזה. איפה חיה? חיה זכתה לראות מה קורה פה כשהעסק יוצא משליטה. תחילת האינתיפאדה שנת 2000. חברים, זה תוך שנייה. תוך שנייה זה עולם אחר פה. זה עולם של אבנים וברזלים וכוחות שנכנסים והרבה עשן. מישהו צריך לנטר את זה, וזה המקום. זה חבל, כי זה אחד מזכיות החמדה הארכיטקטוניות של תקופה הממלוכית. ועם כל הכבוד לחבר'ה הנהדרים האלה, אני בטוח שמה שמטריד אותם בבוקר שהם יוצאים למשמרת, זה לא איך אני שומר על הסרש, על השי של טנקיס. יש לי תחושה כזאת. לא יודע. מה של הסופי. אלו החדרים הקטנים, ובאופן משעשע כמעט. החדרים של הסופי משרתים היום את החיילים. ולמטה, אתרי הלימוד של הציבורי של הלוגקה. אז אתם בקומה שעל פי הווקפיה, אותו שטר הקדש שהמקדיש נותן, היו כאן 22 חדרים. מה זה אומר 22 חדרים? זה אומר שאני המקדיש, עשיתי את החישוב הכלכלי שלי, ואני יכול לממן X אנשים. וכל פעם זה מספר האנשים שאני אממן כאן. אז פה הייתה פעילות של סופית, מיסטיקאים, למטה פעילות דתית. וכל המקום הזה, אני מזכיר לכם, המדרסה טנקיזיה. למה טנקיזיה? כי היא מנציחה את שמו של המקום. זה כל הסיפור. מה שאנחנו נעשה אחרי ארוחת צהריים, אנחנו פשוט נלווה את החבר'ה האלה. תשתמוריה, ארוניה וכן הלאה. כל אחד טרח לשים את המקום שלו.
העניין שמורות הנושא גם שייך לאותו עיצוב של זה קייט בית. יש בעיה עם החבר'ה האלה, שהשמות שלהם באים לך מעולם טורקי. זה עולם לשוני אחר, אפילו זה לא ערבי, אתה לא יכול להתחבר לזה. אני יודע שהשמות האלה תמיד משעשעים, עוד לא הגענו בכלל לטונשוק, לטשטרו, יפה. השעה כעת 11:45, אמת.